לפני י' בשבט, יום ההילולה של הרבי הרייץ. אנחנו גם היום נראה לי מציינים 4 שנים לשירותניה. 3 או 4, כמה שנים אנחנו? זה ההילולה של הבבא סאלי. אני זוכר. התחלנו בבבא סאלי. אם יש איזשהו מחיה, ערק, משהו, זה יהיה גם לכבוד ההילולה. התחלנו לפני 3 שנים, ממש ביום, בהילולה של הבבא סאלי, כמדומני, או שבוע לפני. שבוע לפני, זה היה אחרי ההסתלקות של הרב יורם, לקראת ההילולה של הבבא סאלי. וביום רביעי הבא, בעזרת השם, זה יום ההילולה של הרבי יוסף יצחק, הרבי השישי של חב"ד, ו-70 שנה מאז שהרבי עלה על כס מנהיגות חסידות חב"ד, וכל העולם מציינים 70 שנה רעש גדול, אז ימים זכאים. לפני זה חשבתי להתחיל עם עניין הדיומא, לדבר על דעתו של הרבי על עסקת המאה. כולם מדברים על זה, אז ככה יצא לי לעיין היום בבוקר, גם שוחחתי עם מור אבי בעניין הזה, אז אמרתי כדאי לשתף אנשים יראי השם לדעת, דעת תורה בעניין הזה. ברוך אתה עדיני אליל מלך הלום שעל קוראים מדבורי. אמן. מישהו אמר לי שיש איזשהו הזכרה, מישהו נתן כיבוד בשביל מי נשמד מישהו, מישהו התקשר אליי. מי זה היה? עוד דבר, תודה. עדיין לא, יוסף את הדברים. אתה עם כתוב פה רפואה שלמה לרבקה בצרה. אמן. תוך שער כל חולי עמו ישראל. וסלי בת גובה. אלי לרפואת סלי בת גובה. רפואה שיהיו חזקים מתמיד. גם רפואת פרומסר בת ברכה. בכל אופן. אתמול יצאו לתקשורת הראש הממשלה שלנו ונשיא ארצות הברית ודיברו על תוכנית עסקת המאה, אנחנו שומעים עליה הרבה שנים והשגחה פרטית בגלל כל הבחירות זה נדחה והתעכב ופרסמו את זה. עכשיו כל דבר יש דעת תורה, כתוב הסתכל באורייתא וברא עלמא, מסתכלים בתורה ולפי זה יודעים מה לעשות. הזוהר אומר כשם שקודשא בריך הוא הסתכל באורייתא וברא עלמא, כמו שהקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם, שזה גם מה שכתוב במדרש, שהתורה הם דפטיראות ופנקסאות שמהם ברא את העולם. הקדוש ברוך הוא, המפת מדידה שלו, התוכניות האדריכליות, זה התורה. כך אומר המדרש. אומר, כך ברנש השתדל באורייתא ומקיים עלמא. ככה בן אדם לומד תורה והוא מקיים את העולם באמצעות לימוד התורה שלו. אז כל תורה שלא תלמד, אדם עכשיו יתחיל לפתוח ספר תהילים או יקרא בזוהר דברים שהוא לא מבין מתיקוני זוהר, הוא מקיים את העולם. כל שכן וקל וחומר שאדם לומד תורה בעניינים שבהם הוא מתעסק, שזה נותן קיום להם. לדוגמה, בשנים האחרונות שזכינו להיות עם הרבי בעלמא דין, הרבי עורר חזק על ביאת המשיח, ואחד ההוראות שהוא אמר כיצד ניתן לזרז את ביאת המשיח, לימוד התורה בענייני משיח. תלמד את הרמב״ם, תלמד עניינים שעוסקים בענייני הגאולה, כי כל העוסק בתורת עולה כאילו הקריב עולה. זה לא רק סגולה, אתה לומד בעניין עולה, אתה פועל את העניין, אתה לומד גאולה, אתה פועל גאולה באופן רוחני בעולם, ובסופו של דבר זה גורם שגם יהיה גאולה גשמית בעולם. לימוד התורה בעניין הזה. אז כל דבר שאתה לומד מה דעת התורה בעניין הזה, אתה מסתכל נכון על הדבר ואתה נותן לו קיום אמיתי. אז זה לא סוד שאנחנו כולנו אוהבים מאוד את הנשיא הזה של ארצות הברית, הוא אדם מאוד נחמד לנו, בכל אופן. ושהוא מדבר ככה, וגם ראש הממשלה רואים איך שהוא עמד חזק כל השנים האחרונות, וצריך לדעת מה דעת תורה בעניין הזה. התקשרתי למור אבי בבוקר, ואמרתי לו, תעתי, מה אני אומר לאנשים? אני רוצה לדעת מה הדעה של הרבי על הדבר הזה. הרי כולם יודעים שהרבי הם דעותיו מאוד נציות בעניין הזה של מסירת שטחים מארץ ישראל, וכולי, תקיף מאוד. מצד שני, אוסלו, זה כבר עובדה שנכנסה פה, וכבר יש להם מדינה בעצם. אז מה אתה עושה עם זה? מה קורה פה? בהיגיון, שתהיה דברי טעם, דברי תורה, שהם תמיד גם דברים מתקבלים על הדעת, לדעת מה דעת תורה. פתח ואמר לי ככה, הוא היה אצל שמיר, ראש הממשלה, בחודש אלול. בוועידת, ואז היה בתקופה, המבוגרים זוכרים, בטח, ועידת מדריד. ומור אבי דיבר איתו, אז הרבי דיבר מאוד בתקיפות נגד שמיר. הרבי מאוד אהד את שמיר וחיבב אותו ואת הקו התקיף שלו. אבל שמיר, שהוא הלך לוועידת מדריד, הוא זיגזג. והרבי ראה את זה מאוד בתקיפות. יש סרטון שהרבי מדבר עם קצב. הוא היה שר התחבורה אז, מי שזוכר, משה קצב. והרבי מדבר בתקיפות.
שזה ששמיר מדבר על מסירת שטחים זה סכנת נפשות, והרמי אומר אני אלחם בו שהוא ייפול ושהוא לא ישרוד כראש ממשלה, ממש מביל, שהוא הפך את אורו, ככה הרמי מדבר, מאוד מאוד קשה. אז שמיר יושב עם הרבנים ומורבי אומר לו, מה אתה עושה? אז הוא אומר, הרבי טועה, רחמנא ליצלן, אסור להגיד ככה, וככה הוא אמר, זה רק פטפוטים, קשקושים בלבוש, שום דבר לא יוצא מזה, תן לי להשתיק את המערכת. אחרי מספר שנים הייתה מסיבת חנוכה בבית של שלום כמיידנצ'יק, היה קטר חבדניק, שהוא היה איש מאוד מקושר, הוא גם היה מהנהלת המוסדות של חב"ד, הוא היה קטר ברכבת ישראל, והוא היה מהנהלת המוסדות של חב"ד. יהודי חברמן גדול, עסקן גדול, יהודי מיוחד מאוד, מאוד אהבו אותו. ואריק שרון מחותן איתו. יהודי היה מיוחד מאוד. הוא הזמין את שמיר הביתה, אחרי ששמיר עזב את הממשלה, כבר היה פנסיונר, הזמין אותו הביתה, ומורבי הגיע אליו הביתה למסיבת חנוכה. לרב מיידנצ'י כזה, קראו לו שלוימקה, ככה היה הכינוי שלו, רב שלוימקה. היה לו קסקט כזה, היה יהודי מאוד ציורי ומוכר. מורבי התיישב ליד שמיר, ואומר לו, נו, מה שלומך? אומר, ברוך השם, אתה זוכר את השיחה שהייתה לנו לפני כמה שנים אצלך בלשכה? בקשר לוועידת מדריד, אומר, אני זוכר. מה יש לך להגיד על זה? אז אומר שמיר, אני אמרתי שהרבי טעה, אני טעיתי. הדיבורים האלה, הובילו לכל מה שמתרחש לנו עכשיו מול העיניים. ואז מה, אני מדבר על אוסלו וכל הבלגן שכך התפוצצו אוטובוסים בעיניים. כשאתה מדבר, הרבי אמר, עצם הדיבורים על מסירת שטחים, עצם הדיבורים, הם השם ישמור, מרים את קרנם של שונאי ישראל, וזה גורם לשפיכות דמים, רחמנא ליצלן, תהיה אל תפתח פה. כך הרבי דיבר, עצם הדיבורים. וזה דבר ראשון, אני אומר בקשר למה שאתה שומע גם משומרי תורה ומצווה, ואומרים, הם בלאו הכי לא יסכימו, הם בלאו, זה סתם, זה אנחנו מקבלים מעשים תמורת מילים. הרבי צידד שמילים, לא, נפטר כבר. הרבי צידד שמילים אורגות, רחמנא ליצלן. וכל פעם שנפתח הנושא של מסע ומתן עם הערבים, ראינו השם ישמור דברים רעים. עצם זה שאתה מדבר על זה, אתה נותן לו לגיטימציה, וזה לא רק משהו רוחני, זה גם אסטרטגי. ארצות הברית אומרת לאיראן, תפרקו מהנשק הגרעיני, אנחנו נשב איתכם, אנחנו מוכנים לשבת איתכם, לדון איתכם על כל דבר. הם לא אומרים מה תקבלו, הם לא אומרים מה נסכים לכם, מה לא נסכים. קודם כל תתפרקו מנשק הגרעיני, נדבר איתכם. למה היהודים צריכים להגיד, ניתן לכם כסף, ניתן לכם אדמות, ניתן לכם זה, רק אם תהיו ילדים טובים. עומד מולך אדם עם אקדח, מאיים עליך. מה אתה צריך לעשות על פי תורה? תן לו את הארנק, תן לו את הכל, ותחנן לפניך שיוריד את האקדח. אבל אם עומד לפניך אדם עם אקדח, ואתה עומד עם טיל גרעיני מולו, מה אתה אומר לו? אתה אומר לו, תוריד את האקדח או שאני יורה בך. הוא אומר, אבל תבטיח לי שאתה תיתן לי את הארנק שלך. הוא אומר, תקשיב, קודם כל תוריד את האקדח. לא תוריד את האקדח, אני יורה בך. אתה לא אומר לו, תשמע, אם אתה מחזיק את הטיל הגרעיני, אם תוריד את האקדח, אני אתן לך. זה לא עובד ככה. יש לך שונאי ישראל, הם לא מתפרקים מנשקם, ואתה מגיע ואומר, אם תתפרקו, ואתה כבר מחלק להם. עצם שאתה מדבר איתם על זה בכלל, תורידו את הנשק שלכם. אתה צריך להיות חד צדדי בעניין הזה. תוריד את הנשק. אתה תוריד את הנשק, אני אשב איתך. מה אני אתן לך? אני לא אתן לך שום דבר. אני לא מדבר איתך בכלל עכשיו. אתה תוריד את הנשק שלך. למה אנחנו אומרים את זה? להיות הגיוניים בפני אומות העולם. אתה מתרפס בפני הגוי, הוא יאכל אותך. ברגע שוויתרת משהו, הוא כבר נעשה ארגן, נעשה טבע, הוא נעשה מובן מאליו. זה כמו פרקי אבות, להבדיל לפרפי הבדלות, פרקי אבות כתובים כבר בשולחן ערוך. מלא הלכות משניות מפרקי אבות מופיעות בשולחן ערוך. שכיבוד נתרם לעילוי נשמת יהודה בן אברהם, זה היום הפקודת היום? ג' ד' דלת שבט, שיהיה לו נשמתו, יישר כוח גדול. שאתה פרקי אבות נהפך להלכה. מה שהיה מידת חסידות פעם נהפך להלכה. על דרך זה להביא ואפתי הבדלות, שאתה מוותר לגויים במשהו, למחרת זה נהיה כבר דבר מובן מאליו. נו, מה אתה מוותר לי עוד? תמיד במסע ומתן, שמול עורך דין, אתה חייב לזרוק איזים. זה וזה וזה וזה, ואז אתה מוותר על זה וזה, ואתה נשאר מה שרצית. כשאתה אומר זה וזה וזה, זה כבר נתת.
אמרת, אתה נותן כמה עשרות מאות דונמים בנגב, נתת. מה הלאה? מה אתה עוד נותן? עכשיו דבר נוסף שהרבי הדגיש. עיקרי מאוד, והוא אמר את זה על אוטונומיה, שדיברו על אוטונומיה. הרבי צעק על אוטונומיה מאוד חזק. ואחד הדברים ששאלו את הרבי, מה הבעיה? הם התנהלו כמו עירייה. כמו שבעצם היום הם מתנהלים. הרבי אמר דבר, יש כמה טענות, גם נגד אוטונומיה עצמה, לתת ריבונות לגויים, שונאי ישראל בארץ ישראל, זה דבר מופרך. אני מדבר לפני שאתה נותן להם שטחים חדשים. הרי בתוכנית הזאת לא מדברים למסור יהודים, מדברים לתת שטחים. שיכול להיות שזה יותר בעייתי. שתעבור דירה, אתה גר עכשיו באיזשהו מקום, אין סכנה או משהו, תעבור דירה, יכול להיות שזה בסדר. כשאתה תיתן שטח מארץ ישראל לגויים, מי אתה? ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, לעם עולם, נחלת עולם. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה בניסים, אתה לא מוציא את זה. מי מדבר על זה שזה גם בשולחן ערוך סימן שמחפתת כתוב שנוכרים שצרו על עיירות ישראל בשבת, אפילו על עיירות ספר, אפילו על עסקי קש ותבן יוצאים עליהם בכלי זין בשבת. אתה נותן שטחים אסטרטגיים, זה דבר שעל פי הלכה אסור לעשות אותו. אבל גם אם זה לא היה ארץ ישראל, גם אם היית גר עכשיו בזימבבואה והיה לך אדמות שגויים תוקפים אותך מהאזור, אתה לא נותן להם. אבל הרבי אמר משהו מאוד חשוב. כשאתה מדבר על דיבורים או אוטונומיה או רק לפטפט איתם, אתה צריך לדעת איך העולם מפרש את זה. לא מה אתה התכוונת. מה מפרשים האנשים? כשאתה אומר, אני מוכן לתת לכם מדינה, אם ואם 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 וכולם אומרים, הם לא יעשו את זה. את כל ההסתייגויות, הגוי לא שומע. הערבי עושה כאילו הוא שומע, הוא צועק והוא נלחם. הגוי האירופאי, הגוי שאתה רוצה להתרפס בפניו, מה שומע? מדינת ישראל הסכימה למדינה, פלסטין. הנה המפה. הוא שומע מה אתה מוכן לתת לו. הוא לא שומע את האם ואם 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 ואם. אז שיבוא עוד כמה שנים הדיון עוד פעם, אתה כבר הסכמת. וזה הרבי הדגיש, לא חשוב מה אתה חושב, חשוב מה הם אומרים. וזה מה ששמיר אמר, אני טעיתי, הרבי צדק. הוא רק דיבר ודיבר ודיבר, ובא אחריו רבין ונתן את הכל. וזה הסכנה בדבר הזה. הריבונות זה דבר מאוד גדול. מורבי אמר לי מיד, לשלוח לכל החברי כנסת שאנחנו מכירים אותם, שקשורים לזה, מיד את הסיפור הזה ואת ההוראות של הרבי בעניין הזה. שידעו. כי גם החברי כנסת הדתיים וגם החרדים, הוא הצליחו לייצר תחושה, הרי הוא עושה את זה לבד. הוא לא התייעץ עם האנשים פה במדינה. הוא עצמאי, יאמר לזכותו. הוא מנהיג חזק, הראש ממשלה שלנו. אבל הם צריכים לדעת שהם צריכים לעמוד על דעת התורה. ודעת התורה זה שדיבורים על מסירת שטחים. בטח בתוכנית, יש בתוכנית מסירת שטחי ארץ ישראל. אין עקירת יהודים, זה מאוד נחמד. אבל יש מסירת שטחים מארץ ישראל. יש לתת להם ריבונות. בעצם הדיבורים האלה בכלל הם לא על פי תורה. כי שעומד מולך גוי שרוצה להשמיד אותך, הבא להורגך השכם להורגו. אתה תודיע שאתה מכיל ריבונות, אתה תודיע שאתה עושה צעדים, אתה תודיע אני מפרק אתכם מנשקכם, אם לא אז אנחנו, אמריקה רוצה לעזור, תשלחו לנו חיילי מרינס שיכנסו ראשונים. זה לעזור לנו. למה אתם עושים את זה באפגניסטן ובעיראק? בואו תעזרו לנו פה גם כן. לפני שאתה נושא ונותן איתם, אתה צריך להוריד את המחסומים האמיתיים. וזה צריך לדעת את זה, וצריך להתפלל להשם שיהיה בחסד וברחמים, כי לפעמים הדברים האלה, היום לא תהיה מה שיכול להיות, שיהיה בחסד וברחמים ולקחת רק את הדבר החיובי. אם כבר אני נוגע בזה, אז אני אגיע בעוד דבר חיובי שהיה מאוד חזק מול העיניים. הרבי דיבר כל הזמן לקברניטי המדינה פה, שהאסטרטגיה של ההסברה הישראלית חייבת להיות תנכית, היסטורית, לא ציונית. מה הכוונה? הם באו, באלפור נתן, קנינו את האדמות, רוטשילד קנה, הוא קנה. לא ככה. הרבי טען שצריך לדבר בשפה תנכית. אברהם אבינו, יצחק אבינו, כל עולם, נחלת עולם עכשיו, לא צריך לספר פה למי זה קברניטי המדינה. והם ידעו שהרבי הוא אסטרטג גם כן, אבל אחרי הכל הוא רב. ולא כל כך התייחסו. והרבי עמד על זה בתוקף שמפספסים משהו, שהוא מבחינת היכולת הסברה, והרבי הסביר את עצמו ואמר, בארצות הברית זה מדינה דתית. כמה שיש דמוקרטים, ויש המלחמה בין הדמוקרטים לליברלים, לשמרנים שהיא הרבה יותר מפעם, הם לא יכולים לזלזל בפומבי בתנך. זה מדינה תנך. הם מכבדים את התנך. כשאתה מתחיל להגיד בלפור וזה וזה, זה נתון לדיונים. אבל כשאתה אומר, אתה ראש בקיר, אברהם אבינו, יצחק, נחלת עולם, שמעתי שראש הממשלה דיבר על זה, לוחות הברית היו בשילו. אז אתה מדבר על משהו שאף גוי מארצות הברית לא יכול להגיד לך, זה מה שהם עושים.
זה ללכת איתם, זה, שאתה מדבר בשם האמונה, אף אחד לא יכול לגעת בך. הם מכבדים אותך. הם לא יגידו לך, אתה אומר, תשמע, בלפור, יוכל בלפור, אבל נעשה בלפור חדש. שאתה אומר להם, אברהם אבינו, נחלת אבותינו, וכבר לפני כמה שנים זה היה הוראה במשרד החוץ, אני יודע את זה גם מכלי ראשון, לתת את ההנחיה שההסברה חייבת להפך להיות הסברה דתית, היסטורית דתית, לספר כן עולם נחלת עולם, ועומד אתמול נשיא ארצות הברית, לא ראיתי את זה. אבל אמרו לי שהוא אמר שארץ ישראל זה הבטחה אלוקית של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. מישהו שמע את זה? זה דבר שאני כחסיד חב"ד, פשוט הזלתי דמעה ששמעתי את זה, כי הרבי התייגע שזה יהיה השפה. אור לגויים, וזה דברים שהרבי דיבר עליהם. מי אמר את זה? נשיא ארצות הברית, טראמפ, שאנחנו אור לגויים. זאת אומרת, הגוי צועק ליהודי, תהיה יהודי, תתנהג כמו יהודי, תעמוד בתוקף. זה הגוי צועק ליהודי, לגוי אין בחירה, ליהודי יש בחירה. צריך לדעת את זה, שזה היה הקו הסברה שהרבי טען, ולראות איך שזה הולך ומצליח, זה דבר מאוד מאוד חזק, וצריך לדבר על זה. כי שאתה רואה שדעת תורה היא מצליחה לנצח בעולם הזה, והדעה של הרבי, והרבי היה לבד. יושבים פה מבוגרים וזוכרים. היו הרבה רבנים שהם כבודם במקום המונח, שהם לא ראו את הדברים האלה. הרבי ראה למרחוק, והרבי עמד בתוקף על הדברים האלה, על סיני גם. הרבי היה נגד החזרת סיני. הרבי היה בעד שלום. הרבי טען שארצות הברית רוצה להביא את ההישג של שלום. אז אם היא תקלוט שישראל ראש בקיר, היא לא מחזירה את סיני, יהיה הסכם בלי להחזיר את סיני. נמכור להם משהו, נקנה מהם משהו, יהיה איזשהו שלום כלכלי, אבל לא להחזיר להם את סיני. הרבה אומרים, השלום עם מצרים. מאיפה באו כל הנשקים לעזה? מאיפה הם באו? או חלק גדול. לא, אני אדבר על הטילים. בא ממצרים. אז אתה שוכר, יש לנו שקט עם מצרים, יש לנו גם שלום מדהים איתם, כן? אנחנו כולנו כל יום שני במצרים, אנחנו מטיילים שם, המצרים באים אלינו, אנחנו באים אליהם. אחרי שהדברים קרו, הרבי גם, הרבי צעק על פינוי עמית, ברגע שפינו, הרבי הפסיק לדבר על זה. זאת אומרת, הרבי, זה מאוד מעניין לנתח את זה, אני גם קטונתי, לא מכיר את כל הסוגיה על בוריה בשיטה של הרבי, אבל הרבי צעק על פינוי עמית, שזה קרה כבר, הוא זז אחורה, כי הוא לא אמר לכבוש את זה חזרה עוד פעם. הוא התבטא שאנחנו נצטרך לכבוש את כל השטחים על עזה, הוא אמר, אנחנו נחזיר את עזה, ונצטרך לכבוש אותה מחדש. כך הוא אמר לגאולה כהן. הייתה מאוד שבורה מזה, אמר, למה אתה אומר כך? נחזירו את עזה? הרבי אמר, לפי ההתנהלות של המדינאים, השפלות רוח, הנמיכות בפני הגוי, יחזירו ויצטרכו לכבוש אותה מחדש. זה אני מעלה פה את הדברים, אני מסכם אותם, כי זה חשוב שלנו יהיה בעיר. מסירת שטחים מארץ ישראל זה דבר אסור בתכלית. זה לא שייך לאף אחד פרטי, זה שייך לעם ישראל, נחלת עולם לעם עולם. בפרט שמדובר בשטחים אסטרטגיים, שזה נוגד להלכה בשין חפתת, שעיירות ספר, שיש סכסוך אפילו על קש וטבן יוצאים בכלי זין בשבת. זה ההלכה שהרבי צעק יום וליל, שין חפתת, סימן שין חפתת בשולחן ערוך. כל אחד יכול לראות את ההלכה מבפנים. אז גם אם זה לא היה ארץ ישראל, אסור היה לתת את זה. כל שכן שזה ארץ ישראל. דבר נוסף, עצם הדיבורים על נסיגות וויתורים, מהווה סכנת נפשות לשמונה, שבע מיליון יהודים שיש בארץ הקודש, היו לא תהיה. כי עצם הדיבורים זה להתרפסות בפני האויב. והרבי פירש שזה אל תתגרה באומות. אתה מגרה אותם כמו כלב, אתה נותן לו עצם, נהיה לו מרץ. כשאתה אומר לכלב, לא תקבל, הוא נרגע, הוא נבהל ממך. אתה אומר לו, הנה, הנה, אתה נותן לו, אצבע רוצה את כל היד. העמידה בתוקף, ורואים. רואים שהעמידה, מה הביא אותנו עד היום? הקו של התוקף. רואים את ביבי הולך, עובר ליד הרבי, והרבי אומר לו, אני ראיתי את הנאום, שמעתי את הנאום, קראתי את הנאום שלך. ואני מאוד נהניתי מהקו התקיף. ביבי אז דיבר באום בקו מאוד תקיף. אז הרבי אומר לו, נהניתי מזה. אז הוא אומר לו, אני קלטתי את המסר ואני אמשיך בזה. ורואים שהוא כן עומד בקו הזה, שנעמוד בתוקף, וזה מביא אותך להישגים האלה. אנחנו אומרים, עדיין הוא לא, אין לו כובע וחליפה, אז, אבל צריך לפעול את העניין הזה שאנחנו נדע שהקו התקיף הזה, ושוב פעם, התקיף הזה הוא לא ראש בקיר בלי שכל, זה עם המון שכל, אבל אתה לא מאבד את הראש, ותדע מה אתה עושה בשביל להתרפס באויב, וזה כולם אומרים, שיגידו שנתנו להם, שיגידו, אל תזלזל בשיגידו נתן להם, זה עלול להביא עלינו אסון רחמן הניצלן. נסיים בטוב, שאלוקים חשבה לטובה, שנראה מזרק דברים טובים, ויהיה חכמים יכילו את הריבונות, ובעזרת השם נזכה לריבונות האמיתית, לריבון כל העולמים שיבואו ויתגלה פה למטה, דירה בתחתונים בעזרת השם, שכינה לקדוש ברוך הוא בעולם הזה. זה הכל הכנה לזה. נו, אנחנו היינו בסוף פרק ט', אני צריך להביא איזשהו לחיים, אני לא שאתה בבסלי, זה לא עובד ככה. מישהו אולי ייצר ערק בינתיים, ישים את הכל על האש. יש את זה, כתוב שאסור לבשל. אם אתה מבשל, כנראה זה יוצא ערק.
אין שם לחיים כלום במקרר? כל אל חסידי צריך שיהיה איזשהו לחיים תמיד שיהיה. משהו נגיד. בפרק ט' מסיים בעל התניא את הנקודה שספירת החוכמה ועולם העשייה הם עין וח בשבילו. זה מה שכתוב, כולם בחוכמה עשית. חוכמה ועשייה כאחד שווים הם בפני הקדוש ברוך הוא. או, יש משהו. חוכמה ועשייה, ישר כוח. שיהיה ברור מה נעשה לחיים. יכול למזוג כבר עכשיו, כן. חוכמה ועשייה הם שווים. זה סימן ברכה, סימן ברכה. חיים לחיים. יום זכאי כזה, יום מיוחד כזה. מי יש לנו? כן, גם? בדלת? לא גימל? ושיהיה לנו נשמעת איפה מי שתרם לנו את הכיבוד, הוא לקחו לי את הדף. שלמה בן אברהם, מה היה כתוב? התור לקופת חולים. יהודה בן אברהם. חיים לחיים. נעים את זאת מעט. היה פעם, היה חסיד שנכנס לרבי בשנה, דווקא זה קשור לשבוע הבא, בשנה של האבלות על הרבי הקודם, הרבי עדיין סירב לקבל את ההנהגה של חסידות חב"ד בפומבי. הוא סירב, רק שנה אחר כך, ביוד בשבט, הוא קיבל על עצמו את זה, בהילולה שנה אחר כך. היה חסיד שנכנס לרבי לבקש ברכה. והוא כתב מכתב, והוא הביא לרבי, והוא יצא החוצה, הוא קולט שהוא הביא לרבי את הרשימת קניות, ולא את המכתב. היה לו בכיס רשימת קניות. והרבי ענה לו על הכל. וזה היה אחד הסיפורים שגרמו, הרבי סירב. אז היה כאלה אמרו, טוב, אז בוא נמנה מישהו אחר. אבל היה חסידים הקשנים שאמרו, הוא רבי. אסור לפספס אותו, אסור לוותר לו. זה היה אחד הסיפורים שחסידים דיברו על זה, שזה בצורה שמימית, שהרבי ענה לבן אדם, בירך אותו את כל הברכות שהוא שאל מרשימת קניות של היהודי הזה. אבל הרבי הקדים לו. שהוא קיבל את המכתב, הרבי אמר לו שאני הכרתי שלושה אנשים שידעו לקרוא קוויטל. אצל האשכנזים נקרא קוויטל. הרבי אמר לו שלושה, את החמיב, ועוד שני אדמו"רים גדולי עולם שהם ידעו לקרוא. אבל אתה רוצה שאני אקרא, אז אני אקרא. ואז הרבי כאילו בירך אותו. אז בעצם הוא הבין שיש פה עסק עם יהודי שיודע לקרוא את הקוויטל. אז הוא סיפר את זה, וזה היה אחד הסיפורים החזקים. היה עוד סיפור שהרבי אמר, אני אתייעץ עם השוור, אתייעץ עם חמי. חמי והסתלק. אז גיסו, אחיו, הגיס הגדול של הרבי, שהיו כאלה שרצו שהוא יהיה רבי, הוא אמר, אני לא מתייעץ עם השוור. הוא אומר, גיסי הוא לא שקרן. אם הוא אומר שהוא מתייעץ עם השוור, הוא מתייעץ עם חמי. אז אני לא יהיה רבי, הוא יהיה רבי. כי אני לא יכול להתייעץ עם חמי, הוא כן. היה כל מיני סיפורים מעניינים. שבוע הבא בעזרת השם נעשה פה התוועדות ברעש גדול. ביקשתי מאחי שיבוא להתוועד, אני אהיה בקריית ארבע, ואחי בעזרת השם יגיע להתוועד פה. כל מי שיכול לסחוב כמה שיותר אנשים להתוועדות, זה דבר מאוד גדול. אנחנו עוזרים לפרק ט', הילולה של הרבי הקודם. כולם בחוכמה עשית, חוכמה ועשייה הם שווים. ובעל התניא נותן דוגמה. אתה תשמע איזה שכל דק, שכל עיוני מאוד מופשט. ואתה תרצה להגיד למישהו כמה הוא שכל חזק ומופשט, סברה עדינה, אתה תגיד, זה כל כך עדין שאי אפשר למשש את זה בידיים. כל השומע יצחק לו. אם אתה תגיד, זה רעיון שכלי כל כך מופשט, שכל, לא תצליח לתפוס אותו בידיים, זה לא קשור. מה הקשר בין נישוש לבין שכל? אומר להגיד על הקדוש ברוך הוא שהוא חכם, באמת זה לא תואר שלו בכלל. אתה לא יכול להגיד חכם. הוא למעלה מחוכמה. חוכמה זה הגדרה אנושית שאתה מכיר. אתה לא יכול לומר על השם יתברך שהוא חכם. חכם זה אצל הקדוש ברוך הוא, כמו שתגיד על דבר חוכמה, אי אפשר לתפוס אותו בידיים. מה הקשר? חוש המישוש לבין שכל. אותו דבר, להגדיר חוכמה על הקדוש ברוך הוא, להבדיל ופעיל לדעות את זה פי כמה וכמה. וזה מה שכתוב, לית מחשבה תפיסה בי. איי, למה אתה כן קורא לו חכם? חז"ל, בתורה, גיבור, נורא, אנחנו רואים תוארים, והוא מדבר פה על התואר חכם, שזה התואר הראשון. אומר, על שם היותו מקור החוכמה. שימו לב, על שם היותו מקור החוכמה. הקדוש ברוך הוא מקור לכל החוכמה, לכן אני קורא לו חכם. עכשיו, בתוך זה גוף יש משהו מעניין. השמש היא מקור לאור,
בפשט, בלי פלפולים. מקור לאור. כשאתה אומר מקור, זה אומר שיש שייכות בין המקור לתוצר. השמש היא נקראת מאור. מאור השמש. והיו לי מאורות. מאור ואור. המאור זה העצם שממנו יוצא האור. כשאתה קורא לאור, לשמש מקור האור, יש יחס בין השמש לאור. אמנם האור הוא בעין ערוך לשמש, אבל יש איזה יחס. השמש עניינה להאיר אור. אז אם אתה אומר שהשם יתברך הוא מקור החוכמה, אתה בעצם אומר שכן יש לו שייכות לחוכמה. כמו, תיקח את המילה מקור. הוא מקור לזה. זאת אומרת שהוא שייך לדבר הזה. כמו שהשמש היא מקור לאור, ככה השם יתברך, אתה רוצה להגיד שהוא מקור החוכמה, אז הוא יש בו איזשהו משהו ששייך לחוכמה, לכן הוא מקור החוכמה. וחלילה לומר את זה על הקדוש ברוך הוא, שהוא נתפס בגדרים כאלה. אז אצל השם יתברך שאומרים את המילה מקור, לא מתכוונים כמו מקור שמש ואור, אלא כמו בורא ונברא, שהשם ברא את העולם. אתה לא בגלל שהוא ברא את העולם, אז העולם הוא חלק ממנו. יש ניתוק מוחלט. בפועל החוכמה יצאה מאיתו יתברך, אבל הוא לא מוגדר בשום הגדרה של חוכמה, על אף שאתה קורא לו מקור החוכמה. בדרך כלל, שוב פעם אני מחדד, שאתה אומר את המילה מקור, יש שייכות בין המקור לתוצר. אצל השם יתברך מוכרחים לומר שאין שייכות בין המקור לתוצר, כי אתה מגדיר ומגביל את השם יתברך. וזה הפך האמונה של השם אחד, שאין לית מחשבה תפיסה בך. אתה קורא לו רק מקור דה פקטו. כמו שתקרא בורא, ממנו זה בא. איך זה בא ממנו? באין ארוך, אין שום קשר וזה, אבל זה בא ממנו. זה בא ממנו בלי שום קשר. זה הכוח של השם יתברך. בדרך כלל כל דבר שאדם עושה יש קשר בינו לבינה. כן, אבל השלילה, הגדרת השלילה, הרמב״ם כותב שידיעת השלילה כן יש לנו. תדע שהוא אפילו לא מקור כמו שאתה יודע מה זה מקור. כן, אבל תדע שלא. כי אם אתה אומר הוא מקור החוכמה, אז עדיין אתה מגדיר אותו שהוא שייך לאיזושהי הגדרה של חוכמה. זה גם לא נכון להגדיר ככה את השם יתברך. אבל אמרנו שזה דבר שזה לא הוא. אתה נוגע בעוד נושא. אתה נוגע את מה שדיברנו בפרקים הראשונים, שכל דבר הוא מהווה ומקיים, ולכן הכל בטל אליו יתברך. זה אתה נוגע? כן, אבל יש... אמרנו את זה לפני שתי שעות, ביחוד באמונה גם. ש? איך אתה מסתכל על הקדוש ברוך הוא, שאתה אומר שאין דבר חוץ ממנו, אז הוא כאילו מבחוץ, או שהוא בעצם זה הכל. נכון, אבל אתה לא יכול להגיד, ההגבלה היא לא שייכת אליו. ההגבלה היא לא שייכת אליו, הצמצום וההגדרה לא שייך אליו. הוא מצמצם את זה, זה לא, הצמצום זה לא הוא. הוא מצמצם, אבל אתה לא יכול להגדיר שהשם יתברך הוא המצומצם. הוא יוצר את זה בכל רגע נתון. אז אם אתה מגלה את האמת הזאת, אתה לא רואה, אז כמו שאדם מגלה את החלקיק האטומי שנמצא פה בברזל הזה. אז המקל עצמו זה לא החלקיק האטומי כביכול. אתה מגלה את הכוח האטומי שנמצא פה, אתה אומר, אז זה לא באמת מקל אטומי. זה לא באמת מקל. זה אוסף של מולקולות שמתחברים. חוכמת הטבע אני מדבר. להבדיל לפי הבדלות, זה לא באמת מקל, זה הדבר השם שאומר היא מקל. שברגע שאתה רואה את הדבר השם, אז אתה כבר לא מתייחס למקל. אבל המקל כמקל, כמוגדר, כמצומצם לך מול העיניים, זה תוצר שהשם יתברך מהווה. זה לא השם יתברך. וזה נושא שצריך לעיין בו ולהרחיב בו עוד הרבה. והזדמנות בעזרת השם שנעבור לשיעורים בסוגיות בחסידות, ניכנס לזה. כי אם הקדוש ברוך הוא הכל, מתחילה השאלה, רגע, אז מה ההבדל בין יהודים לגויים? מה ההבדל בין נברא לנברא? מה יוצר את ההבדלים ביניהם? אתה נוגע בנקודה מאוד נכונה. אבל אני לא רוצה עכשיו להיכנס לכל הסוגיה הזאת. אבל זה נקודה נכונה. בתוך זה גופה, אנחנו נראה בתוך התניה, בעל התניה כותב שהוא מקור החוכמה שממנה נמשך ונאצל ספירת החוכמה. שימו לב ללשון, שממנה נמשך ונאצל ספירת החוכמה. לא רציתי להיכנס לזה, אבל בגלל שאתה נגעת, אני כן אכנס לזה ככה בנקודה, זה קצת נושא עמוק. לתשע לרבע לעשר בלילה, במחילה, אבל כן, בלי כלום, אי אפשר להיפטר בלי כלום. אתה אומר שהשם יתברך, נראה את זה בתוך התניה, השם יתברך הוא מקור החוכמה, והיא נמשכת ונאצלת ממנו. בעלתניה משתמש בשני לשונות סותרים זה את זה. מצד אחד. מקור החוכמה, כמו שהסברנו על השם יתברך, זה לא חלילה מקור כמו שמש לאור, אלא זה ניתוק מוחלט. כשאתה אומר נמשך ונאצל, המילים נמשך ונאצל, יש להגיד מקור החוכמה שממנו נברא החוכמה. נברא, הרמב"ן כותב, עברי ויצא לחוץ. זה ניתוק. בריאה זה בחוץ.
המשכה זה אני נמשך. אצילות, הצלה והפרשה. והצלתי מן הרוח אשר עליך ושמתי עליהם. זה אני נותן ממך משהו. כשאתה אומר מקור החוכמה, הסברתי קודם, יש ניתוק בין הקדוש ברוך הוא כביכול לחוכמה שנוצרת. כשאתה אומר שממנו נמשך ונאצל ספירת החוכמה, ונראה את זה בפנים, את המילים נמשך ונאצל, זה כביכול הוא התברך, נמשך ונאצל לספירת החוכמה. הוא לא מנותק ממנה. אתם תופסים מה שאני רוצה לומר? שוב פעם. מקור החוכמה, ניתוק. אין קשר בינו לבין החוכמה. ספירת החוכמה נמשכת ונאצלת ממנו התברך, משיכה והצילה, התואר ההצלה וההפרשה, זה אומר שכביכול ריבונו של עולם הוא עצמו נמשך, ולכן 10 ספירות, אתה אומר את זה על הקדוש ברוך הוא, אנתוחקים. אתה לא אומר ברת החוכמה. מה אתה אומר בפתח אליהו? אנתוחקים. אתה משייך את 10 ספירות אליו התברך. היה מקובלים שאמרו שה10 ספירות זה רק כלים שבהם הקדוש ברוך הוא משתמש כביכול. ולא בחוכמה הידיעה. כן, בסדר, לא בחוכמה הידיעה, כי זה ספירה דאצילות. לא בחוכמה הידיעה, זה לא בחוכמה דעולם הבריאה. אנתוחקים זה חוכמה דאצילות, ולא בחוכמה הידיעה שזה חוכמה דבריאה, שזה כבר נבראים. חוכמה דאצילות זה חוכמתו התברך. גבורה דאצילות זה גבורתו התברך. נמשך ונאצל, אתה משייך אותם כביכול, כביכול, אי אפשר לומר דבר כזה, תכונות של הקדוש ברוך הוא, חוכמתו התברך, גבורתו התברך, הכל הגדול, הגיבור והנורא. יש מקובלים שטענו, חלילה וחס להגיד, חוכמתו התברך. זה רק כלי שהוא בחר להשתמש בו. בפועל איך שהארי הכריע, שבעשר ספירות האצילות זה קודש קודשים, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. איך זה הקדוש ברוך הוא בעצמו חכם? הוא כביכול להציל 10 ספירות ממנו התברך, והוא שמה. יש, זה הניגוד שיש בעשר ספירות האצילות. מצד אחד זה ספירות, ולהגיד שהקדוש ברוך הוא חוכמה בינה דעת, זה הגבלה. להידר גיסא הוא בחר בהגבלה הזאת, והוא צמצם את עצמו ופועל דרכם, ואיתם. וכתוב בזוהר, אי הוא וחיי אוחד, אי הוא וגרמי אוחד. הוא והספירות, אין האורות בכלים באצילות, ואין הכלים באצילות, הם אחד איתו. זה מה שנקרא בתוך התניא היום, מסיים בעל התניא, אבל הקדוש ברוך הוא בעצמו, יהודי יודע באמונה פשוטה, הוא אומר להסביר את זה איך אי אפשר, אבל אמונה פשוטה של יהודי, נתפס אי הוא בראות הדליבה, הזוהר אומר, לת מחשבה תפיסה בכלל, אבל נתפס אי הוא בראות הדליבה, הוא נתפס ברצון הלב, זה תחושת האמונה של יהודי. האמונה זה שיהודי יודע שהקדוש ברוך הוא למעלה מן השכל וההשגה. ופה צריך לדעת פרט מסוים. הרבה אנשים, אתה אומר, אני מאמין בקדוש ברוך הוא. מה, העולם נעשה מעצמו? תרתי דסתרי. אני מאמין בקדוש ברוך הוא, זה אמונה, זה למעלה מן השכל. העולם נעשה מעצמו, זה ראייה שכלית. זה ידיעה. אתה יכול להגיד, אני יודע שיש הקדוש ברוך הוא. לא הגיוני שיברא עולם ללא כוח עליון שיברא אותו. זה לא שייך לאמונה, זה שייך לידיעה. החוזר של הרבי, הרב יואל כהן, סיפרתי כמה פעמים בשיעורים, סיפר לי שפעם הוא דיבר עם ראש ישיבה, שלא למדו שם חסידות, והוא דיבר איתו, צריך להכניס חסידות בישיבה, שיהיה קצת עניינים של אמונה. אומר, אנחנו יש לנו אמונה פשוטה, מה, העולם נעשה מעצמו? ככה ראש ישיבה אמר. אז החוזר של הרבי אמר לנו, מה זה בשבילו, ככה הוא מדבר, מה זה בשבילו אמונה פשוטה? ראייה שכלית קצרה. זה אמונה פשוטה. אמונה פשוטה זה אני מאמין באמונה שלמה שיש הקדוש ברוך הוא. לא ההיגיון משחק, לא הכללים משחקים, וזו תחושה שיש אצל כל יהודי ישראל, כל ישראל מאמינים בני מאמינים. תיגש ליהודי, תסביר לי שיש אלוקים, הוא לא יודע להסביר, הרבה יהודים לא ידעו להסביר. אז למה אתה אומר ברוך השם? למה אתה מתפלל להשם? כי אני מאמין שיש. אמונה זה למעלה מהשכל. הקדוש ברוך הוא אפשר להוכיח אותו בשכל, זה גם צריך לדעת. ואדם חייב ללמוד גם עניינים שלדעת, אין דבר עושה את עצמו, להכיר את הדברים, שהשכל גם ידע. אבל אמונה בפרט אמונה של יהודי, שהקדוש ברוך הוא למעלה מהשכל, יש הרבה גויים שיודעים, הם יודעים שיש אלוקים, או שהם יגידו, אנחנו מאמינים שיש אלוקים. אבל תגיד לו, האם אלוקים הוא למעלה מכל הגדרה שכלית? לא, יש לו כללים שכליים. בספרי החקירה של הגויים, שמדברים על אלוקים, הם יגידו שיש לו כללים ויש לו הכל. מה יהודי אומר? את כל הכללים הוא יצר. הוא למעלה מכל כלל. הדוגמה הקיצונית שפעם נתתי, האם בן יכול להיות לפני אבא? לא יכול להיות. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות בן לפני אבא. מה אמרתי? לא אמרתי, להסביר איך זה אין לי מושג. אבל ברור ליהודי שהקדוש ברוך הוא לא מוגבר בשום כלל. איפה היה לנו את זה במציאות? בבית המקדש. קודש הקודשים, המקום שעצמותו ומהותו של הקדוש ברוך הוא התגלה, מה היה?
מקום אהרון אינו מן המידה. יודעים מה אני אומר? היית מודד מקיר לקיר? היית מודד מהקיר לאהרון, מהקיר לאהרון? 5-5. אהרון לא נחשב. מודד את אהרון הוא נחשב. מה קורה שם? אז יש מקום או אין מקום? אם היית אומר אתה מודד, אין מידה. נסגר לך המטר. אתה מתאפס. מקום ארטילאי. יש מידות. אתה סופר זה עובד. מקיר לקיר של אהרון אתה סופר, אותו מידה, אהרון לא נתפס. והחדר לא גדל. מה אמרת? זה אמונה, זה נקרא הרשב"א קורא לזה, הרשב"א. נמנע נמנעות. הקדוש ברוך הוא פועל בדברים שאין להם היגיון. וזה אמונה פשוטה, לפני להסביר את זה שכלית, שאי אפשר להסביר את זה שכלית. היהודי יש לו אמונה פשוטה שהקדוש ברוך הוא לא מחויב לשום כלל שכלי. זה הכל בדיחה. זה הכל לא בדיחה. הוא גם ברא את זה, כללי הטבע. אבל זה הצגה שהוא עשה, זה לבושים שהוא מתלבש בהם. הוא לא שייך לשום הגדרה, זה נקרא האמונה של יהודי. אמונה שהקדוש ברוך הוא למעלה מן השכל כלל וכלל. אבל אחרי שהקדוש ברוך הוא החליט לרדת לעשר ספירות, אז כן, יש הנהגה של חוכמה, יש הנהגה של גבורה, יש הנהגה של רחמים, וכולי וכולי. בואו נראה את זה בתוך התניא. אנחנו בעמוד 172. 172. לחיים לחיים. מאה שבעים ושתיים. אנחנו היינו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 שורות מלמטה. 7 שורות. כולם רואים? 172, 7 שורות מלמטה. יש פה הרבה 7. יש 70 שנה לרבי, לנשיאות שלו, זה השגחה פרטית. ומה שהקדוש ברוך הוא נקרא חכם בכתוב, הרי הוא הסביר שהגיונית אי אפשר להגיד שהקדוש ברוך הוא חכם. אבל כן נקרא בכתוב. וגם חז"ל כינו לו מדרגת ומעלת החוכמה. היינו משום, שימו לב ללשונות, שהוא מקור החוכמה. שממנו התברך, נמשך ונאצל מהות מדרגת חוכמה עילה שבעולם האצילות. שימו לב, אני הרחתי בזה. זה בפשט אתה יכול לדלג על זה. את הלשונות. אתה יכול לכתוב שממנו נברא מספירת החוכמה. לא. נמשך ונאצל מהות מדרגת חוכמה עילה שבעולם האצילות. וכן רחום וחסיד על שם שהוא מקור הרחמים והחסדים. וכן שאר המידות שכולן נמשכו ונאצלו ממנו התברך. ודרך ועניין ההמשכה והאצילות איך ומה ידוע למשכילים. בתניא, בעל התניא לא רצה להיכנס עמוק לעניינים של קבלה. אז הוא לא נכנס למה שאני התחלתי להעריך בהבדל בין בריאה להמשכה והצלה. זאת אומרת כידוע למשכילים. והנה, אין לנו עסק בנסתרות, אך הנגלות לנו להאמין אמונה שלמה, דעי הוא וגרמו אחד, הוא והכלים של עולם האצילות הם אחד, דהיינו מידותיו של הקדוש ברוך הוא, ורצונו וחוכמתו ובינתו ודעתו עם מהותו ועצמותו, הכל אחד, המרומם לבדו רוממות אין קץ מבחינת חוכמה ושכל והשגה. ולכן גם ייחודו שמתייחד עם מידותיו, איך אתה יכול להסביר שהוא מופשט מחוכמה, הוא לא שייך להגדיר אותו חוכמה, לא שייך להגדיר אותו בינה, והשם אחד. שהציל מיתו יתברך גם כן אינו מבחינת השגה להשיג, איך מתייחד בהם. ולכן יקראו מידותיו של הקדוש ברוך הוא שאין הספירות בזוהר הקדוש, רזה דמאמנותה, סוד האמונה, שהיא האמונה שלמענה מהשכל. כי מה קרה פה? עשית הפוך על הפוך. אם היית אומר שהקדוש ברוך הוא חכם, הוא גיבור והכל, ואת תגיד הכל זה אחד. היה קשה להבין את זה. מה הכוונה? כי אצל הבן אדם, אצלנו, חוכמה שלי זה משהו אחד, הרגשות שלי זה משהו שני. מה הכוונה שהכל אחד? השם אלוקנו, השם אחד. אבל אצל ריבונו של עולם, מה אתה מסביר? שחוכמה זה השפלה בשבילו. בינה זה השפלה בשבילו. זה בכלל לא הוא. אף על פי כן אתה אומר, הוא הציל את זה מאיתו התברך, והוא אחד עם הספירות האלה. הם לא מוסיפים בו ריבוי. אתה אומר, זה לא הוא, הוא יציל אותם, הוא ייצר אותם כביכול, והם לא מוסיפים בו ריבוי. אז הוא אומר, זה רזה דמאמנותה. איך זה בדיוק? זה אמונה פשוטה. שמע ישראל, השם אלוקינו שם אחד, זה האמונה הפשוטה של יהודי, שהכל באחדות פשוטה אצל הקדוש ברוך הוא. איך ומה? זה דבר שהשכל לא יכול לתפוס ולהשיג אותו. נעצור כאן, וניגע בכמה עניינים, יש פה הגעה, אולי נקרא את ההגעה, אולי לא. בוא נקרא את ההגעה. הגעה בעל התניא הכניס דברים מהקבלה שהוא לא רצה שזה יהיה כתוב בפנים בגלל הקושי שלהם, כי התניא הוא רצה שיהיה נגיש. בספרי מאמריו
הוא לקח הרבה מהדברים האלה והעריך והרחיב והסביר אותם בסגנון החסידות. אבל בתניה הוא רצה שהתניה יהיה ספר יותר נגיש, כקטן כגדול, לכן הוא הכניס את זה באגב. אבל בוא נקרא, אני אסביר את פירוש המילים, מי שיבין יהיה איתי, מי שלא, זה גם אותיות מהקבלה, זה חשוב ללמוד אותם. אגב, עמוד פי זין. סוד הצמצום באורנסוף ברוך הוא, וצמצום אדם קדמון, וסוד הדיקנה, שסוד כל הצמצומים לצמצם האור, שיתלבש בבחינת כלים די 10 ספירות. הוא אמר בתוך הפרק שידוע למשכילים איך היה את ההמשכה הזאת מהקדוש ברוך הוא יתברך לחוכמה, בינה, גבורה, כל 10 ספירות שאנחנו אומרים בפתח אליהו. אז הוא אומר, הסוד של הצמצום באורנסוף ברוך הוא והצמצום של אדם קדמון וסוד הדיקנה, שזה י"ג למידות הרחמים, זה הזקן, כל תכלית הצמצומים האלה להגיע לאן? ל-10 ספירות. כתוב בכתבי הארי שבתחילה היה אורנסוף ממלא כל מקום החלל. הקדוש ברוך הוא כביכול היה בהתגלות מלאה, והוא רצה לברוא את העולם, היה צריך לצמצם את אורו שלא יורגש בעולמות. צמצם את אורו, המשיך קו קצר, ואז היה אדם קדמון, עולם עקודים, נקודים וברודים, שזה עולם אדם קדמון, עולם התור ועולם התיקון. זאת אומרת, התכלית של כל זה זה שיהיה כלים די 10 ספירות האצילות. והנה, אחר שנתלבש אורנסוף בבחינת כלים די חב"ד, אחרי שהשם יתברך, אורנסוף, התלבש, זאת אומרת, פועל באמצעות ודרך חוכמה, בינה ודעת, שייך לומר מה שכתב הרמב״ם, הוא היודע והוא המדע והוא הידוע. הוא בידיעת עצמו וכולו. הרמב״ם כותב שהקדוש ברוך הוא היודע, הוא המדע והוא הדעה עצמה. כן? כולם מכירים את זה מהרמב״ם. אומר, זה שייך לומר רק אחרי שהשם יתברך, השפיל את עצמו והוריד את אורו יתברך להיות בתוך 10 ספירות האלו. לפי שבחינת כלים דאצילות נעשים נשמה וחיות לבריאה יצירה עשייה. 10 ספירות הללו הם המהווים ומחיים ומקיימים את העולמות שלנו. ולכל אשר בהם, אבל בלי צמצום והלבשה הנעלה. הקדוש ברוך כמו שהוא יתברך למעלה מצמצומים. לא שייך כלל לומר הוא היודע והוא המדע. כי אינו בבחינת וגדר דעת ומדע כלל חס ושלום, וציטטתי בשיעורים הקודמים את דברי המהר"ל, וכי קראו לו חז"ל השכל ברוך הוא. קראו לו הקדוש ברוך הוא, מלשון קדוש ומופשט ומובדל, פרוש ומובדל. אלא למעלה מעלה אלוהי רב עד אין קץ, אפילו מבחינת וגדר חוכמה. עד שבחינת חוכמה נחשבת לו יתברך כבחינת עשייה גשמית. פה בעצם בהערה הזאת, הבעל התניא מתווך בין הרמב״ם למקובלים. המקובלים טענו בתוקף כמו המהר"ל, אי אפשר להגיד שהקדוש ברוך הוא שכל. מה אתה אומר? הוא היודע והוא הדעה עצמה. הוא למעלה מזה. הוא ברא את זה. הוא למעלה מזה. אז להגיד הוא היודע והוא הדעה עצמה, אומר פה תיווך. שהקדוש ברוך הוא צמצם את אורו יתברך והחליט להתלבש, לפעול באמצעות ה-10 ספירות, אז אתה אומר הם לא מוסיפים בו ריבוי והוא היודע והוא הדעה יתברך. אבל כמו שהוא למעלה מכל זה, לא שייך להגיד עליו שום הגדרה, לא דעה ולא מדע, אלא למעלה מכל דבר, וזה מה שקראו לו חז"ל, הקדוש ברוך הוא. קדוש פרוש ומובדל למעלה מכל תפיסה. מצד שני, הקדוש ברוך הוא זה גם דבר והפוכו. קדוש פרוש ומובדל. מה זה ברוך הוא? מה זה ברוך? מה זה מבורך? בריכת מים. המבריך את הגפן. מבריך את הגפן, אתה לוקח את הענף, שם אותו למטה. זה המשכה. הקדוש, הפשטה, הקדוש ברוך הוא למעלה. ברוך, תוריד אותו למטה. לכן אנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים שהקדוש יהיה ברוך, ירד פה למטה. סובב אבל שירד למטה. זה הברוך, שירד למטה. הקדוש ברוך הוא, אתה לא קורא לו הקדוש הוא. מה זה הברוך הוא? אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא ירד פה למטה. עכשיו לנו שתי דקות, ניגע קצת מהמכתב של הרבי בבא סאלי, שהיה שנה שאפילו צילמנו ולמדנו אותו. שהבבא סאלי, קודם כל, השנה התחדש לי כמה דברים שלא ידעתי אותם. הבבא סאלי, ההתכתבות הראשונה שלו מהרבי, עם הרבי זה אחרי שהוא עלה לארץ, שיש בה אגרות קודש. אני לא ידעתי שהוא בכלל היה קשור מאוד חזק לרבי כבר במרוקו. הרבי שלח את שלמה מטוסוב, רבי שלמה מטוסוב למרוקו, להקים שם את מוסדות חב"ד. והוא עבד יחד עם רבי מאיר. הבבא סאלי הרי עלה לארץ, והבן שלו החליף אותו ונהיה הרב שם. והרבי היה בקשר עם המשפחה, ועוד יותר גם הבת של רבי מאיר התחתנה עם המנהל של חב"ד שם באותה עיירה. כן, הרבי שלח מישהו והוא נהיה המנהל, ואז הציעו שידוכים בת של רבי מאיר, אני לא זוכר את שמו, והבת של בבא מאיר
התחתנה עם, עם, עם אותו מנהל של המוסד של, של חב"ד שם במרוקו, והרבי נתן ברכה על השידוך, היה קשר כבר ממרוקו. עכשיו, הבבא סאלי הגיע לארץ, הוא רצה לעזוב, להגיע לארצות הברית. אחת הסיבות המרכזיות, כי הוא רצה שקט. הוא עזב את הקהילה במרוקו בשביל השקט, הוא אמר, אני משאיר את הבן שלי, שינהיג את הקהילה, והוא בארץ ישראל רצה שקט. אבל הבבא סאלי לא קיבל שקט, הוא קיבל אנשים שהם התחילו להגיע אליו, הבבא סאלי פה, מי לא יבוא אליו. והוא כתב לרבי שרוצה לנסוע לארצות הברית. והרבי לא ענה לו. השיטה של הרבי הייתה שהוא היה מתנגד למשהו, הוא לא היה עונה. והבבא סאלי פגש כמה חסידי חב"ד ואמר, למה הרבי לא עונה לי? הרבי שלח חסידי חב"ד מתל אביב, מניין, שילכו להתנצל בפני הבבא סאלי, או קבוצה, אני לא זוכר מניין או קבוצה, להתנצל בפני הבבא סאלי, ויסבירו לו שהשיטה שלי, שאם אני מתנגד למשהו, אני לא עונה. ואז הרבי כתב לו מכתב של 3-4 עמודים ארוך, שמסביר לו למה אסור לו להגיע לארצות הברית, והוא חייב להישאר בארץ הקודש. והרבי מכתב על פי קבלה, שהוא מסביר שהמלוכה, שהקדוש ברוך הוא נותן מלוכה, כל שררה זה ממלוכתו של הקדוש ברוך הוא, אפילו, איך כתוב, אפילו שואב מים ממנים מלמעלה, בטח מנהיג של תורה, והקדוש ברוך הוא גילגל שתגיע לארץ הקודש בשביל לדאוג לכל יוצא צפון אפריקה וכל מי שמגיע לארץ הקודש, כי אין הרבה, לא היה, מי היה פה בארץ. מנהיגים ספרדים בקנה מידה כמו שהבבא סאלי, ואתה חייב לדאוג להרים את קרנם ואסור לך לעזוב. והוא התחיל פה לפעול ובעוד מקומות. ומכתב מאוד מאוד מעניין, שהרבי מעריך, מסתכל על ההנהגה של הבבא סאלי, זה צריך להבין. יש רבנים גדולים. זה מכתב באגרות קודש חלק ה', יש כמה מכתבים. וזה היה מכתב שהרבי רצה שיבואו עם ההתנצלות, עד כדי כך, שהוא לא ענה לו. שיסבירו לו שהשיטה של הרבי הוא לא נענות. הרבה פעמים, אני אצלנו בבית, אבא שלי היה מלאכים שהוא לא עשה, כי הרבי לא ענה. ידעו, אם הרבי לא עונה, זה לא. מה מיוחד במכתב של הבבא סאלי? יש הרבה רבנים, טובים ככל שיהיו, אני לא מזלזל באף רב. המכתב הזה, אתה מבין שמדובר באנשים שהרבנות שלהם זה הלבוש, זה המסווה. הם אנשים עם כוח רוחני מאוד חזק, כוח אלוקי, שהקדוש ברוך הוא נתן להם. זה מתפרש בזה שהוא המנהיג. יש צדיקים נסתרים. וזה, במכתב הזה, הרבי פשוט חולק איתו מכתב אישי, שיש, הוא רצה לבוא לארצות הברית, רצה לבוא לרבי. הרבי אומר לו, לא. יש, צריך שיהיה משקה לעדרים בארץ הקודש. והיה אהבה אדירה בין הרבי לבבא סאלי, ואני סיפרתי, שאני למדתי בישיבה בצרפת, הבבא סאלי נפטר הרבה לפני שבאתי לשם, הוא היה הרבה בישיבה שם, הוא היה נוסע לגייס כספים בצרפת. והוא הגיע לישיבה, והוא היה לבוש כמו הבבא סאלי. הראש ישיבה, המשגיח, היה אשכנזי מרוסיה. והוא היה סגפן גדול לראש ישיבה, פרוש מן העולם. המורבי סיפר לי שהוא היה מתפלל שחרית כמה שעות, והוא לא היה זז בתפילה, והטלית שלו הייתה נוטפת מזיעה, מרוב מאמץ של מחשבה. בבא סאלי הגיע, ביקש מקום לישון בישיבה. אז הוא ראה יהודי בעל צורה, הוא לא ידע מי זה הבבא סאלי. נתן לו חדר בישיבה, אבל הוא לא התייחס אליו יותר מדי. נתן לו חדר. בלילה, פתאום הוא שומע בכי. סיפר לי את זה הבן של אותו יהודי, הבן של רבי ניסן נמנוב. רבי ניסן נמנוב הוא היה המשגיח בישיבה הראשי, הוא נתן לבבא סאלי חדר, ליד המשרד שלו, והוא פתאום שומע ב-12, 1 בלילה, בכי אדיר. אז הוא ידע, הגיע יהודי בא לאסוף כסף, הוא לא ידע מי זה. הבבא סאלי לא היה אדם שעשה הצגות, הוא היה יהודי צנוע. בקיצור, אז הוא פותח את הדלת, הבבא סאלי על הרצפה עם שק ואפר, חצות. אז הוא הבין שיש פה עסק עם יהודי קדוש. אחרי שהבבא סאלי ככה נרגע בתיקון חצות, הוא אמר לו, אני רוצה לעשות איתך חברותה. הם למדו חברותה לקוטי תורה של בעל התניא במשך תקופה ארוכה, כל פעם שהבבא סאלי היה בא. הבבא סאלי היה טובל במקווה, והמקווה שם, את המי גשמים לא החליפו. כשאני למדתי עדיין היה אותו מי גשמים, זה היה בור מהצד, שהיה בור מהצד, בור על בור, אז הייתי סוחב הרבה חבר'ה מפריז, לבוא שבת, הייתי אומר להם, בואו למקווה של הבבא סאלי. הבבא סאלי לא החליפו את המי גשמים שהיו בת בור, היה עדיין אותה מים. ככה הייתי סוחב את החבר'ה לבבא סאלי. אז ככה זה קצת סיפורים שאני מכרתי, שמעתי באופן אישי. אנחנו צריכים ללמוד מאותם צדיקים. מצד אחד אתה יכול להגיד, אני לא שם, אז אני בבא סאלי, אני זורק כדורים לסל במקסימום, איזה בבא סאלי, מה אני? מצד שני, מה שאתה ראית או שמעת, אתה חייב ללמוד משהו. ומה שלומדים על כזה, אלה צדיקים, זה התמסרות טוטלית לקדוש ברוך הוא. שנתחיל להבין שאנחנו צריכים להיות, הקדוש ברוך הוא זה צריך להיות הנקודה שלנו, לא מה אני רוצה, מה בא לי. כך מהם אפס קצה הוא שמץ מיניהו ממסירות ונתינה לקדוש ברוך הוא. מה רצון השם יתברך, זה מה שאני עושה. אני חושב על השם יתברך. וזה
ההתבטלות הטוטלית, שהקדוש ברוך הוא שולח נשמות כאלה שהם בטלים טוטלית, שאנחנו קצת נזיז את עצמנו, קצת נזוז, קצת נתבטל. ייתן השם שיהיו מליצי עושר, שיעשו שם את עסקת המאה האמיתית, זה הילולות של צדיקים, זה אם יכול לעשות עסקת המאה, להבין עוד משיח, צדקנו מרב ימינו, אמן. שבוע הבא, התוועדות גדולה, וכולם מוזמנים להביא כמה שיותר אנשים להתוועדות, לחיים לחיים. אהובה אשכונה, זה של רבא סאלי, לא? נדוד במדבר הלינה, אולי אמצעתו. אהובה אשכונה, והרחיקה, זה של רבא סאלי, אני לא טועה. במדבר הלינה, אולי אמצעתו. נשק אהבתו איפה המילים? איפה המילים? יש למישהו את המילים? ישראל פרק ומתורות שנאמר אדוני חפץ מהצדקו יגדיל תורה וידיר.